היום הזה חזרנו, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב לחברת הכנסת נורית קורן, שלום לך. ערב טוב. חברת הוועדה למינוי שופטים. חברת הכנסת קורן, קריאה שיוצאת מכאן ודאי תהדהד בימים הקרובים לכל אותם מועמדים לחס השיפוט, קריאה שאת מוציאה כחברת הוועדה למינוי שופטים. נכון. אני רוצה שיהיה שקיפות, ואני קוראת לכל השופטים ולכל המועמדים לשפיטה, לבוא ולהיפגש איתי, ושהכל יהיה שקוף. הגיע הזמן שלא יחזרו על הפתחים ולא במחשכים, שאנחנו נדע מי המועמד המדויק הזה שבא ומגיע לוועדה. אבל הוא רוצה גם להיפגש עם חברי הוועדה, והוא נפגש עם חברי הוועדה האחרים, ועכשיו הגיע הזמן שהוא גם ייפגש גם עם, עם נבחרי הציבור, ואנחנו טוב, נוכל אז לדעת. אז אחרי ההקדמה הזאת, בואי נתחיל להסביר קצת את התהליך וננסה להבין מה. יש בימים כתיקונם טלפונים מצד עורכי דין, שופטים שרוצים להתקדם, טלפונים שלהם, פניות לחברי הוועדה למינוי שופטים, בואו ניפגש באיזה בית קפה, אנחנו רוצים להציג את עצמנו, ככה זה עובד? כן, ככה זה עובד, שבאים ומבקשים להיפגש איתי, והרבה מאוד אנשים אומרים, אנחנו לא ניכנס לכנסת, מכיוון שאנחנו לא רוצים שיראו אותנו מסתובבים בכנסת, אם אפשר להיפגש פה, אפשר להיפגש שם, אז למה לעשות את זה בצורה הזאת? צריך לעשות את זה בצורה שקופה, ואני קוראת גם לנשיאה החדשה, חיות, שעכשיו היא משמשת כנשיאה ו... אותו יהיה פעם ראשונה שתהיה ועדה בראשותה, וגם לשאר חברי הוועדה, לינון כמוני, לקחת את היומן בצורה שקופה, שאנשים יוכלו לבוא ולהיפגש איתי, ואני אוכל לטעות על קנקנה, מכיוון שמאוד מאוד חשוב לי, כל הזמן אמרתי, שאני רוצה לראות את המועמדים איכותיים, מקצועיים ואנושיים. אבל אני גם רוצה לדעת מעבר לזה, זה לא מספיק הזמן שאנחנו נותנים להם בוועדות משנה, גם בוועדות משנה, יש שתי ועדות משנה, אני לא יושבת בשתיהן, ומאוד חשוב, ואת השופטים בכלל, מאוד מאוד קשה לפגוש אותם. אבל איך כי... חברת הכנסת קורן, מרסקים את אותה שיטה, שיש איתה הרבה מאוד בעיות, של אותה ועדת השתיים, אז קראו לזה, אותה ועדה מייעצת לנשיאת בית המשפט העליון, שככה השופטים סוגרים ביניהם מי המועמדים שלהם, את מי הם רוצים לקדם, ואתם, חברי הוועדה למינוי שופטים, פחות או יותר חותמת גומי להחלטות האלה. אז קודם כל אני לא חותמת גומי, ואני מצהירה כל הזמן שאני לא חותמת גומי. הדבר החשוב ביותר, שאת ועדת השתיים, לפחות הצלחתי אחרי מאבק עיקש של שנתיים, לקבל את ההמלצה הסופית שלהם. Mm-hmm. זה גם משהו, שבהתחלה אמרו לי, לא, זה רק ועדה מייעצת לנסיעה. עכשיו, אני מאוד הייתי רוצה שזה לא יקרה ככה, ושגם הוועדה המייעצת הזאת, הכל יהיה שקוף. נדע את מי הם פגשו, מתי הם פגשו, מה ההערות שלהם, ולא רק תמצית של ההערה. זה דבר אחד. דבר נוסף, שאני בעצם מקבלת לראות שופט, אחרי שהוא כבר נכנס לרשימה. אני רוצה לראות אותו לפני שהוא נכנס לרשימה, וגם לטעות על קנקנו, ולא שיהיה מצב... אבל יבואו ויאמרו לחברת הכנסת קורן, הממשק הזה של פגישה פומבית בין שופט לבין חברת כנסת, למרית עין, יש בו בעיה גדולה מאוד. סליחה, אין פוליטיקה בבית משפט עליון, בשלושה שופטים שבוחרים, אין פוליטיקה בלשכת עורכי הדין, ודאי שיש פוליטיקה, לכל גוף יש את הפוליטיקה שלו. לכן אני אומרת שמאוד חשוב לפגוש את המועמדים, לי מאוד מאוד חשוב לפגוש את המועמדים, כי אתה רואה מאיזה בית הוא הגיע, מה הערכים שלו, מה השאיפות שלו, מה הוא רוצה, מה האג'נדה שלו. הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, ולפעמים אדם, במיוחד שהוא שופט כבר, שהוא נמצא בבית משפט, אם זה רשם, אם זה שופט שלום, ורוצה להתקדם עכשיו למחוזי. הם באים לוועדה, הם מפחדים לפתוח את הפה לפני השופטים, ולהגיד כל מיני דברים אשר על ליבם. אבל בהגדרה נכון לעשות את ההיכרות הזאת, נכון לעשות את ההיכרות הזאת באחד, אחד על אחד, מול חברי הוועדה, גם אם מדובר בפגישות אישיות כאלה, או שצריך לעשות את זה אך ורק בישיבות הוועדה. לא, זה מה שאני אומרת, שצריך לפתוח ולשקף את כל התהליך, וגם להיפגש אחד אל אחד. לשכת עורכי הדין נפגשים, השופטים בבית משפט עליון פוגשים את השופטים, וגם מזמנים אותם, ועושים ישיבות עליהם, ואומרים כל מיני דברים. ולכן אנחנו נשארים מאחור, ולכן אני חושבת שאין כמו זה, שכולנו נוכל להיפגש,
להיפגש אחד על אחד, ולטעות על קנקנו של אדם. Okay. זה מאוד חשוב. אני לא רוצה לראות רק ניירות כשיש לי מועמד. אני גם רוצה לראות אותו ולדבר איתו, ולדבר איתו אחד מול אחד. זה מאוד חשוב, זה משפיע על הבחירה, ואני קוראת לשאר חברי הוועדה לעשות כמוני, לבוא ולהיפגש עם כולם, ואני אפרסם את הטלפון של הלשכה שלי, וכל מי שרוצה להיפגש איתי, אני אשמח להיפגש איתו. חברת הכנסת נורית קורן, אני מודה לך מאוד שבאת אלינו הלילה, ושנה אזרחית טובה שתהיה. תודה. והחלטות טובות שיהיו כמובן בוועדה. בעזרת השם, יש לנו את העליון, שיהיה לנו החלטות טובות. תודה רבה לך.